שלום, כאן ממלכת החתולים, מקום שהוא רק של חתולים. אנחנו, דרך אגב, כאן אור ועמית, הנה גור קטן, לא עוד אחד. זה שמו. יש כאן גורים, כל מיני, וגם כל מיני זקנים בטירוף. כמו החתול הזה. נונול בן 14. כרגע אנחנו נחפש עוד חתול ולעבור עוד מקומות. בוא נמשיך בשאר הממלכה. עמית, יש גורה בת 1.5 שנה שעדיין נזנקת מאמא. לא רואים את זה עכשיו, אבל היא תמיד עושה את זה.